נאוקיוב ישראל. קצת ממה שאפשר לעשות עם 216 כדורים. יש לי פה כרטיס אשראי משומש, ריק, בו אני יכול לחתוך את המגנטים. ככה. עכשיו אנחנו נראה לכם כדור של 6. הכנתי מכולם פס, בלי תקלות, פס חלק. עכשיו, לוקחים מהקצה 6 כדורים. צובטים למעלה את שתי הכדורים ועושים מין שפיץ. אחר כך דוחפים את הכדור שנשאר ליצירת משולש. נראה לכם את זה עוד כמה פעמים. לוקחים 6 כדורים, עושים מהם עיגול, צובטים למעלה, דוחפים את הלמטה ויש משולש. עוד פעם. עיגול, צובטים ודוחפים. הכנתי עוד 17 כאלה. עכשיו נתחיל בהכנת הכדור בשיטת הקסם. זה מה שנשאר לי, אני שם את זה בצד. אני לוקח 3 משולשים. אני מחבר משולש למשולש. אוקיי, עכשיו אני אפרק את זה ואני אעשה עוד פעם. אוקיי. לוקחים משולש, מחברים אותו למשולש. צריך לבדוק שזה מאוד טוב ושהמגנטים לא מנוגדים. שזה יתחבר יפה. לוקחים עוד משולש ומחברים אותו למשולשים האחרים. שיווצר צורה כזאת. אוקיי. עכשיו לוקחים 4 משולשים. עושים אותו דבר כמו קודם. משולש למשולש. עוד משולש למה שנשאר. ואת המשולש למעלה שיווצר צורה של משולש או של מיצובישי. משהו כזה. אני לוקח עוד 3 משולשים, עושה את מה שהראינו, צורה כזאת. אוקיי. אני לוקח את 2 הצורות הקטנות שלי, אלה, ומחבר אותם למשולש הגדול. איך? כאן לפינות למטה של המשולש. מסובב לראות אם זה טוב, המגנטים מתחברים טוב. עכשיו יצא לי צורה של מין גל כזה. יופי. נניח אותו בצד. עכשיו אני אכין עוד אחד כזה. אחרי שעשיתי את 2 הגלים האלה, מין גלים, הנה, עכשיו הם באותו, אני הופך אחד, לראות אם הוא מתחבר טוב. אם הם רגישים שהוא לא מתחבר, אז בסדר. הופכים את זה, ואז, הנה. אתם רואים? יצא לנו צורה של הרבה גלים. אני לוקח את 2 הפינות, יש למטה ולמעלה. למטה ולמעלה. אני לוקח את הפינה למטה, הולך, ומחבר אותה לפינה פה. עכשיו אני לא אעשה את זה, אבל זורקים את זה באוויר, תופסים, ואז נהיה כדור של 6. כדור. עכשיו החלק הכי כיף בכדור הוא למרוח. עכשיו
אני עושה מין קסדת אסטרונאוט. או כדור בדולח, זה לא משנה. אני עושה קו. אחרי שעשיתי קו, אני לוקח את הקצה, עושה עיגול של 6, סוגר עיגול של 6, אבל משאיר את זה מחובר לחוט. עכשיו אני לוקח את העיגול של 6, מתחיל לגלגל, עד להפריד, עד שייתן לי צורה של משושה מהמגנט. שם בצד. עושה את זה עוד פעם. מפריד בצד. עוד פעם. ככה אני עושה מכל החוט עד שלא נשאר חוט. אוקיי, סידרתי אותם ככה שיהיה 4 שורות על 3 טורים. אוקיי. עכשיו אני מתחיל לחבר. כמו שזה, לחבר. אוקיי, יש לי שורה. אני מניח אותה למעלה. עושה את זה שוב, כמו שזה. אוקיי. אחרי שגמרתי, אני מחבר את כל השורות יחד. שיצא צורה כזאת. אני לוקח את השורות, מחבר את השורה הכי בקצה, לשורה בקצה השני, ואז לבד נוצר כדור הבדולח או קסדת אסטרונאוט. עכשיו מהקסדת אסטרונאוט עושים כל מיני שיטות. אני לא אסביר את זה, פשוט תסתכלו. יש לי כאן, הופ. אני לוקח את הכרטיס, לא השתמשנו בו מזמן. עושה צורה של מין גליל. אוקיי, עכשיו עושים את שיטת הקריסטל. שיטה היא לעשות 3 דברים מאותו אחד. אוקיי. אני אעשה צורה כזאת. אני מתחיל בשיטה. לוקח את הכרטיס, מפריד אותם לשורות. אוקיי, אחרי שיש לי 4 שורות כאלה, אני מחבר אותם. מחבר אותם יחד. עכשיו. אני עושה מהם מין קערה. אני קוראים אותה. אני סוגר את הקערה. אני לוחץ משני הצדדים, הנה, יהלום. אני לוחץ משני הצדדים, יצא סוג של לוויין או מטוס. לוויין, אני סובב אותו, לראות. עכשיו לוקחים את הלוויין, תופסים בכנפיים שלו, ולוחצים ויצא מין פרח. פרפר, פרח. ותודה שצפיתם ולהתראות בסרטון הבא.